נקודות, לא מעט אסיסטים, הכדור אצל באב. כן, פיופי פנימה לבן פליט. אבל אין לו את הסיומת. הרצליה קדימה עכשיו עם באב. בן פליט רוצה את זה. איפה ההגנה של מכבי תל אביב? זה יפה של בן פליט, הוא היה מתחת לסל, הגיע בזמן. באב. בן בליד, מרים שלושה, וקולע בן בליד, הוא האיש של הרצליה, כבר סחט שלוש עבירות. בן בליד ברחוב. מנסה לקחת את סגב לסל, מה זה מנסה? לוקח אותו ו... ההתקפה באב, און וואקו לבן בליד. און וואקו מתפקד גם על תקן רכז. איזה כזה. לבן בליד. עם נסטרנקו. בן פליט ביד שמאל, וואו, פיק אנד רול. אוקר עכשיו מול סגב, מנצילים שם את אונוואקו, אבל משאירים את בן פליט חופשי. היה שם בלבול בין גייטס לאדמס, מי ישמור על אונוואקו? לא, הוא משחק רכז, הוא משחק הרכז. כשקופר איננו, קרביץ הולך לפינות. בן פליט תראה את דוליטל, שמבטר אפילו על לנסות לעצור אותו. ג'קובן בראון, האם זה יהיה אסיסט של קרביץ לגיל בני? לא רואים דבר כזה כל יום. השאלה אם זה יעבור לאישית אחרי מסירה או לא, תכף נראה. הנה בן פליט, בדיוק ככה תוקפים את האזורים. בן פליט עושה צעדים, הוא נזל. סל יפה. אני לא יודע כמה הוא יכול לשמור את אותו. הבא. מסירה רעה, בן פליט שם. בוא ניסה לעצור אותו בעבירה, לא הצליח. בן פליט עכשיו עד הסוף. והנה הנקודות. אז בוא נראה מהלך אחרון, הנה הפיק אנד רול הזה על הרגליים של ריינולד. ריינולד עכשיו זה ששומר על בן פליט. הרצליה בהרכב הנמוך שלה, עם דורסון בעמדה מספר. באב מצליח לשמור על הכדור. קריס באב משחרר את זה לבן פליט לשלוש! שקוליה! שלשה גדולה של אנדי בן פליט, שאולי, אולי, מנצחת את המשחק הזה לפני הרצליה. נס כדור. נותן את הכדור הזה לבאב. אונוואקו. בן פליט! יפה! מבקש, עכשיו מקבל את הכדור גרגורי ורגס על החסימה של תומפסון, שוב משאיר לו את הכדור, אבל הוא נחסם שם על ידי בן פליט. דוסון מנגד, לבאב, כל הדרך ריס באב עם סלווה עבירה! אפרופו הדברים של אהרוני על... איזו חסימה של בן פליט, איזו חסימה שנייה של בן פליט, זה לבטח ייכנס למהלכי המחזור, וגם זה איזה סיכו... עכשיו, נכון שזה סל ראשון של סנדי כהן, אבל עבודת ההגנה של סימפרון, אבל עבודת ההגנה של סנדי כהן לא הייתה נותרו להתקפה. אונוואקו מתגלגל פנימה, הולכים אליו. לבן בליט עד הסוף, איזה כדורסל יפה שהרצליה משחקת. מעביר אותו לבן בליט. הנה, לוקח את בלייטר עד הסוף. וזה בן בליט מראה כאן משהו שלא עשה בכלל. הוא לבן. הולך לקרביץ. בן בליט, הנה השתיים, גם עבירה. שמע, איזה כדור שלנו כל המחצית הראשונה לבאב. פורוורד, בעיקר קליעה מבחוץ, אחרי הניגה לאומית קלאסי, נקבל עכשיו הזדמנות. קראנו בן בליט, קיבלנו בן בליט. אולי באב ייקח את זה מרחוק מאוד. קצר. עוד כדור חוזר בהתקפה אצל אונוואקו, נותן לבן בליט עם הסיבסוב והסיומת. כל כך טכני בן בליט. מצליח להשתלט על זה. דוסון פנימה לבן בליט, יופי של מסירה. קנדי אוכל את הסל. הפנייה לג'סטין טילמן, אבל טילמן עדיף להיות בג'יליג. איזה יופי של מסירה של אוקר, בן פליט זז יפה מאוד בתוך הצבע. רובר, דורסון לא מצליח עליהן לקחת לו את הכדור, הנה בא קריס באב, לא קולע, וואו! שומרת אוקר, איטו, פרדון, דמפס וזיס. בן פליט, לוקח שלושה. איזה יד דקה, יש לבלגיה זה מחוץ הקשר. 5-0, דאבל אפה לאו בסואן, סגב, בן פליט עם החסימה הגדולה. פיקשש בשנייה את המסירה, הוא ראה אותה. עכשיו בן פליט רץ קדימה. על אופטימיות, על גיבוש אפילו, בעקבות הניצחון הזה על הפועל ירושלים, אבל במקביל גם רוצים לראות אופטימיות מול קבוצה שמאוד מכבדים במיוחד בצד ההתקפי שלה, וזאת מהרצליה. ההצלחה שלו כמה דברים נכבדים באוזן. בן פליט עכשיו, על ג'יי כהן. יש לו נקודות, זה גם הרבה. ביחד לא היה שקט משהו בשטף שם, למרות שבמשחק נגד חיפה הוא פתאום נתן דאבל פיגרס. הנה בן פליט עם סל בעבירה. קמפ?
ון וליט, ריימן עליו, עושה שם את התנועה נהדר, דוסון. יונתי ורגס נגד ראשון לציון עם 20 נקודות, הוסיף 6 ריבאונדים ו8 אסיסטים. הפן ההגנתי זה שעבד קצת פחות טוב, והנה כבר חסימה של ון וליט. ורגס הולך לצד השני לשמחון, נחסם שם על ידי ון וליט, וגם ג'יימס נחסם, ריימן נחסם על ידי ון וליט. די.ג'יי קופר, 1.83 מ', בן 31. מדינייפרו נותן כדור טוב פנימה לוון וליט, איזה טאץ' נהדר עם הלופר, משאיר את זה לדאוסון, הנה וון וליט עם ההטעיה, חודר, עוצר, מסתובב, זורק, מדייק. הרצליה בהרכב מעניין כי, מכיוון שהצ'יפרד נהנו בדרך כלל... מדייק פעמיים מקו העונשין, אנחנו בתוך הדקה האחרונה של המחצית הראשונה, לואיס, נחסם שם על ידי 2.13 מ' מבלגיה. קופר גדול. בכלל הוא ובא ביחד, זה שני גארדים גדולים. אנחנו רואים כאן אימון תלויות של בני הרצליה. פועל חיפה, 4 נקודות בלבד ל6 דקות ברבע. קופר, לבן פליט, מסדר את הרגליים, לוקח את זה וקולע את זה. עוד שלשה של הרצליה. קופר, הנה פן פליט. איזו יד לבן פליט, 1.5 מטר מחוץ לקשת, בלי להסס. לא מדויק, שלשות, המשחק הזה עוד אין לנו. אבל צ'צ'שוויל יש כל הזמן, כל הזמן, עד ון וליט. אוקיי, יודעים לאיזה כיוון הוא הסתובב בסוף צ'אצ'ו. כן. הרצליה מפספסת פה כמה הזדמנויות בשלשות פנויות, ון וליט. איזו פעולה של ון וליט, האיש בכל פינה במקום. עם מבט בודק מה האופציות. ננסה לחדור, איזה כדור, איזה כדור. אבל ג'יז'יץ' עם יכולת סיום מאוד יפה. מבליט, מכניס את זה לאון וואקו, שיר את זה להוקר, חזרה לבן בליט, לוקח זריקה קשה אבל קולע אותה, חזרה לבאב, און וואקו, מרים את זה לבן בליט, איזה כדור של און וואקו, דוסון, הכדור שלו בחוץ, און וואקו כדור חוזר, בן בליט עם שלשה שנכנסת